נתניהו, שעכשיו יושב על המדוכה וחושב מה טוב לעם ישראל, ואנחנו מחזקים אותך, אדוני ראש הממשלה, לא להתקפל, רפורמה עכשיו, לא להתקפל. חברים יקרים, אני רוצה להזמין לבמה את אחת הנשים, אחת החברות שהקריבו לא מעט, גם טלי, עוד כמה דקות טלי, אבל אני רוצה את אחת הנשים שהקריבו לא מעט כדי שהיום יהיה שלטון ימני יהודי במדינת ישראל. שרה להגנת הסביבה עידית סילמן, בבקשה. אני רוצה לספר לכם עוד משהו עד שעידית מגיעה, שבמשך שנה שלמה עידית לא התראינה, לא דיברה בציבור, לא יצאה לקהל, אבל היום הזה היא באה לפה כי היא אוהבת אתכם, והיא כי היא יודעת ששלטון הימין בסכנה ואנחנו לא ניתן לו ליפול. עידית סילמן, בבקשה. ערב טוב עם ישראל, ערב טוב למחנה הלאומי. בדיוק לפני שנה, בימים האלה, עמדתי וקיבלתי החלטה שהייתה החלטה לא פשוטה, אבל החלטה שתביא לממשלת ימין, ממשלה ימנית, לאומית, יהודית, לארבע שנים. ואנחנו על הבמה הזאת, אני רוצה להתנצל בפני כל מחוללי הכאוס שחושבים שהם יצליחו להפיל את הממשלה הזאת. הם לא יצליחו, כי יש לנו דרך ארוכה, ובניסן נגאלנו, ובניסן אנחנו עתידים להיגאל, ובאנו כדי לשנות ולהבטיח למחנה הלאומי היהודי הציוני כלכלה, ביטחון, חמלה, חסד. זה לא מכבסת מילים, זו אמת לאמיתה. וכן, גם הרפורמה המשפטית תצטרך לעבור, כי זו הייתה האמירה שלנו למחנה שלנו. וגם אם הדרך ארוכה, אנחנו עם שנכונו לנו דרכים ארוכות, ואנחנו טובים בדרך ארוכה, ובדרך הארוכה אנחנו נצליח וננצח. אז מהבמה הזאת אני רוצה להודות לשותפים ולשותפות, לממשלה המיוחדת והנהדרת הזו, שחלמה רבות להגיע לרגע הזה ולנהל כאן ממשלה לארבע שנים הבאות ויותר. תמחאו להם כפיים, כי מגיע להם, כל המנהיגים וכל חברי הכנסת שנלחמים לילה לילה במליאה כדי להעביר חקיקה צודקת, הוגנת, מלאה בחמלה וחסד בשביל עם ישראל. תודה רבה למנהיגים שלנו גם, שהובילו את הרפורמה עד היום, את הצדק המשפטי, השר יריב לוין וחבר הכנסת שמחה רוטמן, מגיע להם הרבה מחיאות כפיים. ולכל לומדי התורה, ואנשים לומדות התורה, ואלה שמחזיקים ומחזיקות את עולם התורה, מקדימה ומאחורה, הכל שלכם ובזכותכם, ותודה רבה למחנה הלאומי, איתכם ובעזרתכם ובעזרתו של בורא עולם, אנחנו נצליח וננצח. ערב טוב.